צדיק ויושר אדם להבל דומו יומו כסל עובר אדוני מודו ותנועהו בננוש ותחשבהו ימי שנותינו בהם 70 שנה ואם בגבורת 80 שנה סבונה כששלושת רעי איוב באו לנחם את איוב על הצרות הגדולות שפקדו אותו, אומר הפסוק וישבו איתו לארץ 7 ימים ו7 לילות ואין דובר אליו דבר. 3 חברים באים לנחם, יושבים 7 ימים ו7 לילות ואף אחד לא מדבר. מה עושים 7 ימים ו7 לילות בלי לדבר? מה זה? זה לא ביטול תורה. 7 ימים ו7 לילות, כך אומר הפסוק, ולא מדברים. זה לא ביטול זמן. מה זה? שמעון בנו אומר, כל ימי גדלתי בין החכמים ולא מצאתי טוב לגוף אלא שתיקה. ולא המדרוש איגור אלא המעשה וכל המרבה דברים מביא חטא. אני לא מבין. כל ימיו גדל בין החכמים, היינו בטוחים שבכל מקום שהוא מגיע הוא יחפש מיקרופון ורמקול, כי הוא כל ימיו גדל בין החכמים, והמסקנה שלו שתיקה. מה שווה? מה זה? בשעה שריבונו של עולם עמד לתת תורה למשה רבנו, עלה משה רבנו למרום ואמר, ריבונו של עולם, חכים, מה אני מעכב על ידך? אמר לו, יש לי אדם אחד עתיד להיות סוף דורות, רבי עגיבא. מה יש? הוא ידרוש על כל תג ותג תילי תילים של הלכות. אמר, אתה יכול להראות לי אותו? מי זה? זה סקרנות. אמר לו, חזר לאחורו. חזר לאחוריו, מנהר את הזמן, ומשה רבנו רואה את רבי עגיבא, את תורתו, את חוכמתו, חלשה דעתו, חוזר לקדוש ברוך הוא, ואומר לו, סליחה, נראה לי טעית. קח את המפתחות של הסקודה, של המשרד, נראה לי טעית. יש לך אדם כזה ואתה נותן תורה על ידי? אומר לו, ריבונו של עולם, שתוק. כך עלה במחשבה לפניי. מהו עד שתוק? מה זה שתוק? שתוק זה ביטוי לא יפה. זה כמו אדם רואה מישהו ברחוב, וזה אדם כזה, שואל אותך שאלה, אין לך תשובה, סתום את הפה. אבל משה רבנו שואל שאלה אמיתית. יש לך אדם מוכשר כזה, למה אני? ומה זה התשובה של ריבונו של עולם? שתוק. כך עלה במחשבה לפניי, בא לי. מה זה? מה אני עושה עם זה אני היום? אמר לו, הראתני תורתך, הראני זכורה. אמר לו, חזור לאחורך. והנה משה רבנו רואה את סופו של רבי עגיבא, שסורקים את בשרו במסרקות של ברזל. עכשיו הוא לא מבין כלום. חוזר לקדוש ברוך הוא, זה תורה וזה זכורה. מה עונה לו ריבונו של עולם? שתוק. כך עלה במחשבה לפניי. מה זה השקט הזה? מורי ורבותיי,
בנוהג שבעולם אדם לומד או מתשמע או מתחזי. בוא תשמע, בוא תראה. אבל מסתבר שאת השאלות הקשות שיש לאדם בחייו, את ההתלבטות, את הדילמות הכי קשות שיש לאדם בחייו, הוא לא ילמד מהדיבור ולא מתחזית, דווקא מעולם הדממה, דווקא מעולם השקט. כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו שתוק, זה לא כי אין לי תשובות. אתה רוצה להבין? אתה שואל שאלות חשובות מאוד, או איזה עמוקות. אתה רוצה להבין? טוב, שתוק. השתוק הוא בשבילך או לא בשבילי? יש אנשים, אומר הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא, לא ברעש השם, לא באש השם, גם לא ברוח השם. אחר כך גול דמומו דגול. אתה רוצה לפגוש את האלוקות, תלמד להיות בשקט. רק בעולם הדממה, בממלכת הדומייה, שם יימצאו התשובות לשאלות הכי מורכבות שיש לאדם עלי אדמות. כשמתים בני אהרון, מה עושה אהרון? הוא לא מבין, הוא יתום אהרון. שני גרסאות בתרגום, גרסה אחת ושתק, גרסה שנייה ושבח. הן לא גרסות סותרות, הן גרסאות שמשלימות אחד את השני. פעמים שהשקט זה השבח. וידום אהרון. אחד המקומות שהאדם אמור ללמוד מהשקט זה בית אבלים. התלמוד אומר אגרו דבית פמיו שתיגו אותו. שכר של בית אבלים זה השקט. כי רק בבית אבלים אדם שואל את עצמו, אני מקווה מאוד, שואל את עצמו את השאלות, וואו, עיקר וטפל, טוב ורע, חיים ומוות, פה, לא באף מקום אחר. ורק במקום הזה אם אדם יושב בשקט, וואו, אולי הוא יצליח, אולי עם הרבה תפילה, אולי יצליח לענות לעצמו. כי זה שאלות שכל אחד מתמודד איתן, כל אדם. כל שכן בבית הזה. כשבאים רעי איוב יושבים בשקט, זה לא שקט של אין מה לומר, אלא זה עולם הדממה שיכול להכין אותך לשפע גדול. בזמן, יש בהלכות בשר בחלב יש כזה דין, שואלת, למה אם אדם שם מלח על חתיכת בשר, למה המלח רק יוצא? למה הוא לא ייכנס? אומרת הגמרא, בהדדת הרד למפלט לא בלע. בזמן שהחתיכה עשויה בלהוציא, היא לא מכניסה. כשאדם מדבר, מה זה לדבר? זה לא הוציא, לא הוציא. אתה לא מקשיב, תלמד להיות בשקט. יש אנשים שמכינים את עצמם לשקט, לעולם הדממה. משם הם סופגים את כל השפע. דווקא בעולם הדממה. זה אחד המקומות, לכן כותב רבנו הרמב"ם, אין אמרין שמועו והג'ודו בבית האובל, אלא יושבים ודובים. מוריי ורבותיי, זה נכון בכל מקום. כל שכן בבית הזה, בבית של הדמות הזאת, של יהודה אתה יודוך אחיך, יהודה שארץ התימן הולידה, הרב יולדת, ארץ הצבי, ארץ ישראל, גידלה שעשועיה, אוי נלה רעננה, אוי נלה עדה תימנית, אוי לעם ישראל כולו, כי איבדה כלי חמדתה. כלי חמדה. כלי חמדה זה אומר אדם שקודם כל נותן כבוד לשכל, נותן כבוד לדעת, נותן כבוד למה שהשם חנן אותו. והמנוח כל ימיו למד ולימד, השכיל דעת. זכינו.
מי לא זכה? מאז שהוא לימד בבית הספר, היה מורה ללשון, ועד האוניברסיטאות ואיפה לא, מי לא נהנה מההרצאות שלו, מהידע, מהעושר, מהלשון שלו, מהשפה שלו, השפה העשירה, השפה שדרכה, חכמינו אומרים שהשפה של האדם היא מבטאת את הנפש. לכל עם בעולם יש שפה, ומי שילמד את השפה יראה שהנפש, האופי של העם גנוז בשפה שלו. איזה שפה, איזה שפה עשירה, איזה כשהיה מנחה בכל מקום, איזה הנחיה בטוב טעם ודעת. כולם נהנו לשמוע אותו, להקשיב לו, לא רק לתוכן, אלא לדרך ארץ שהייתה לו, לסגנון חיים שהיה לו. יהודה תיודוך אחיך. מורי ורבותי, השבת קראנו פסוק, בנים אתם להשם אלוהיכם, לא תתגודדו ולא תשימו קורחה בין עיניכם למת, כי עם קדוש אתה להשם אלוהיך, ובך בחר וכו' להיות סגולה מכל העמים. מה זה? בנים אתם לא תתגודדו. קודם כל, מה זה גדידה? אומר רבנו הרמב"ם בהלכות עבודה זרה, גדידה ושריטה אחת הם. אלא, מה זה? כשאדם נפטר לו מישהו, יש בעולם אנשים שעושים שורטים את עצמם עד שיעזוב דם. לנו היהודים אסור לגדול, אסור לשרוט. שריטה זה אדם שמת לו אחד מהקרובים, גדידה זה על עבודה זרה. והתגודדו ברמחים שם אצל אליהו הנביא. אתם רואים את זה היום, במחילה מכבודכם לכבוד המודם. השיעים יש להם מנהג כזה שהם מרביצים לעצמם עד זוב דם. לנו אסור לעשות את זה. למה? תשובה ראשונה, אומר רש"י, אתם הבנים שלי. ריבונו שאתם הבנים שלי. מי רוצה שהבן שלו ילך מכוער עם צלקות בפרצוף? יהודי צריך ללכת נאה, לשמור על מה שהשם נתן לך, על הצורה שלך. אז אם אתה נסרות, מה אבא רוצה שהבן שלו ייראה ככה? לכן זה אסור. כך אומר רש"י. רבותיי, תשובה נוספת אומרים חכמים, למה אסור לגדול? כי אנחנו, מי שגודד, הוא בעצם מגלה שהוא לא מאמין לגמרי בעולם שיהיה. ולמה? כי אם אני שורד את עצמי, זה כאילו זהו, אבא שלי או אח שלי התאדה. אבל לא, בשבילנו המוות זה תחנת מעבר. אז מה? אתה לא מאמין שהוא עולה כיתה? אז אוקיי, תצטער, תבטא את הצער שלך, אבל עדיין לא להיסחף. רבנו הרמב"ם אומר, צריך לשמור על איזון, לא להיסחף. למה הדבר דומה? אני זוכר לפני הרבה שנים, הייתי הולך עם אשתי בריאה, למסיבת סיום של הילדים בגן חובה. כשילד מסיים גן חובה או ילדה, עולה כיתה א', מסיבת סיום בגן חובה, גננת עושה הצגה וזה, ותמיד היו שרים את השיר, הגוזלים שלי עזבו את הכלא. ואני רואה אשתי מתחילה לבכות. אז מה את בוכה? היא אומרת לי, מה זה בוכה? אמרתי לה, ילדה עולה לכיתה א'. נכון, סיימה גן חובה, אבל היא עולה לכיתה א'. אתה לא מבין. נכון שאני לא מבין, אבל אתם מבינים מה קורה פה. נכון שיש פרידה, נכון שיש צער, אבל אנחנו מאמינים שהמנוח הוא הולך לעולם שכולו טוב. פה לעבוד ושם לקבל שכרם. אז צריך להתאבל, צריך להצטער, צריך לבטא את הצער, אבל יש גבול. אנחנו לא עושים שטויות במרכאות, כל אחד מראה בהלוויה שאבא שלו, כל ההצגות האלה, אתה כל רושם. אתה רוצה לכבד אבא שלך, כבד אותו עד ובחיים. אל תראה לכולם שם בהלוויה שאתה מצטער, זה הכל הצגות. לכן, תצטער. אני רוצה, ברשותכם,
רק ללמוד איתכם ממרו אחת מהתלמוד, לכבודו של רבי יהודה, ואני אסיים בדבריי. יש במסכת כתובות ממרו, אנחנו אומרים ממרו, כן, כמנים, כן יודעים, שהיא מדברת על פטירתו של רבי יהודה הנשיא. וכך נאמר שם, וההוא יומו דנוח נפשי דרבי ג'זרו רבונן תענית ובעורה חמה. אמרו כל מאן דאמר נוח נפשי דרבי יתדוגר בחרב. במילים שלי, ביום שנפטר רבי יהודה הנשיא, חכמים גזרו תענית ואמרו כל מי שיאמר שהוא נפטר, נוח נפשי דרבי, דוקרים אותו בחרב. אל תגידו דבר כזה. טוב. בינתיים סולגו, השפחה של רבי עלתה לגג ואמרה ריבונו של העולם, עליונים מבקשים את רבי ותחתונים מבקשים את רבי. אי רצון שיוחופו תחתונים מבוא עליונים. זאת אומרת, בשמיים רוצים שיעבור לשם, ופה החכמים מתפללים שהמשיך לחיות. המשיך לחיות. אבל פתאום השפחה שלו רואה, כיוון דחזאי כמו זמנין, דגע הילד ותחסה, וגח על הסתפלין, וגם הנחלהו, וגם מסתער, אתה שוב מסתער כבר. זה לא זה, שוב פעם עלתה לגג. ריבונו של העולם, יהי רצון שיוחפו עליינים עד התחתונים. יאללה, מספיק לו, שיעלה. ולא הוא שותגי רבונן מלמד עירה חמה. חכמים לא פסקו מלהתפלל. התפללו, היא אומרת יאללה מספיק שעלה, והם ממשיכים ללמוד, להתפלל, תהילים. טוב, מה היא ראתה? אין ברירה, כי הם מתפללים, איך הוא יעזוב את העולם? שוגה לא לקחה חוזו, קאט כזה, עלתה לגג, זרקה אותו מהגג, נשבר, ונוח נפשי. זאת אומרת, היה פיצוץ של הקאט, הם הפסיקו ללמוד כמה שניות, למלאך המוות כמה שניות זה רגילה בצבא. נוח נפשי. עכשיו לא ידעו מה קורה. שלחו רבונן לבר פרו, זיל עין. אמרו חכמים לבר פרו שהיה יחד עם רבנו, איך תראה מה קורה אצלו בבית, אנחנו לא יודעים. הלך, אזל, אשכחת דנוח נפשי. הוא ראה שרבי יהודה הנשיא נפטר. גרעה ללבושה, והדרה לגרוע לאחורי. זאת אומרת, הוא עשה קריאה, אבל הוא הפך את הבגד שלא ייכנס ככה לבית המדרש, יגידו לו, אתה אסור לו, נדקור אותך. נכנס לבית המדרש, פתח ואמר, אראלים ומצוקים אחזו בארון הקודש, נוסחו אראלים מסוגים ונשבו ארון הקודש. נתן להם רמוז. אראלים זה המלאכים, מצוקים תלמידי חכמים, אחזו בארון הקודש, ומי ניצח? המלאכים. במילים אחרות, אמרו לו, אנחנו נפשע דריבי, אמר להם, אתם גם ביתו ונאו לא גם אלה. אתם אמרתם. אמר רבי אלעזר, בשעה שנפטר רבי יהודה הנשיא, זקף עצר אצבעותיו כלפי מעלה ואמר, גלוי וידוע לפניך, ריבונו של עולם, שיגעתי בעשר אצבעותיי בתורה, ולא נהניתי אפילו באצבע קטנה, יהי רצון שיבוא שלום במנוחתי. יצתה בת קול ואמרה יבוא שלום ינוחו על משכבותם. בשעה שהצדיק נפטר מן העולם, יוצאות 3 כיתות של מלאכי השורת. אחת אומרת בוא בשלום, השנייה אומרת הולך נכוחו, השלישית אומרת יבוא שלום ינוחו על משכבותם. אבל בשעה שהרשע נאבד מן העולם, יוצאות 3 כיתות של מלאכי חבולו. אחת אומרת אין שולם, אומר אדוני לא רשעי. השנייה אומרת למה עשבו תשכבון, והשלישית אומרת רדו ושכבו עד עבלים. למה סיפרתי לכם את הממרה הזאת? השאלה נשאלת, אם רבנו יהודה הנשיא כבר היה סובל וכבר החיים שלו לחיים, למה חכמים ישבו והתפללו שיחיה? מספיק, יאללה, עזוב אותו, נח נפשי, תן לו לנוח. היא צודקת השפחה. בזה שממשיכים להתפלל לכאורה, הם גורמים לו רק צער. הבנתם את השאלה? יופי. הרב קוק, שהספיד
את רבי יוחנן וסרמן, כתב על זה משהו חשוב מאוד מאוד מאוד. ואני אגיד אותו פה, רבותיי תראו, חכם, תלמיד חכם, איש ספר, איש טרו, אדם יהודי, ההשפעה שלו על העולם מצד אחד היא בדברים שהוא מדבר, בדברים שהוא כותב, במה שהוא מייעץ לאנשים אחרים. זה צד אחד של המטבע. אבל מסתבר שתלמיד חכם משפיע על העולם לא רק במה שהוא מדבר, מה שנראה לנו בעין, אלא יש לו עצם הקדושה שלו, עצם החיות שלו פה משפיעה גם אם הוא לא ידבר וישן כל היום. השפחה, היא ראתה שהוא לא מתפקד, לא עונה תשובות, לא שולח פקסים, לא שולח מיילים, אמרה מה צריך אותו. אבל החכמים ידעו, כל דקה שהוא פה, האנושות, העולם כולו רווח נקי, לכן הם התפללו. ופה אני רוצה לפתוח פתח חשוב מאוד. רבותיי, כשאנחנו רואים את רבי יהודה עמיר זיכרונו לברכה, מי שראה אותו בימים האחרונים שלו יכול לומר, תשמע, הוא לא מתפקד, מה הוא שווה? מה הוא שווה? אבל באמת מי שראה אותו, מי שיודע לראות, ראה את רבי יהודה בימים האחרונים שלו, הוא לא ראה 70 קילו בשר, הוא ראה 88, בכמה שנים? 87. מי שידע להתבונן, לא להסתכל על רבי יהודה עם כיסא גלגלים, ככה יושב כזה, הוזה, לא, הוא ראה 87 שנים של קריית שמע, 87 שנים של תפילה, 87 שנים של בית כנסת, 87 שנים של חודש אלול, 87 שנים של ראש השונה ושמיעת קול שופר, 87 שנים של סוכות של יום הכיפורים, 87 שנים של סוכות וארבעת המינים, 87 שנים של חנוכה, 87 שנים ימי הפורים, 87 שנים של ימי הפסח וליל הסדר, וכן על זה הדרך. 87 שנים של עבודת השם, 87 שנים של חסדים. איפה זה הלך? זה לא נעלם. אז מה אם אתה רואה אדם מבוגר לא מתפקד, אתה שוכח את השנים שלו, את האוסף? חכמינו אומרים, היזהרו בזקן ששכח תלמודו מחמת עוזה, שלוחות ושברי לוחות מונחים בארון. גם שברי לוחות אנחנו מכבדים כמו לוחות שלמים, כי הקדושה נמצאת. אז מה אם הוא כבר לא מתפקד? אצלנו הוא לא נטל, מה שמקובל היום בעולם. הוא כבר לא מתפקד, נטל, מפריע לנו, לא נטל. הפוך, זה הכתר שלנו. כי עכשיו אני רואה, אני מעריך לא את מה שהוא עושה כביכול בפועל, אלא את מה שהוא אסף במשך עשרות שנים. זה לא הלך לאיבוד. עם זה הוא הולך לעולם שכולו טוב. אז אנחנו בוכים על רבי יהודה, ואנחנו מצטערים על רבי יהודה, ואני מבין את הבן, ואני מבין את הבנות ואת האחים, אני מבין את אשתו מרת יהודית, אני מבין את כולם, אבל אל תשכחו באיזשהו מקום, רבי יהודה מחכה לו משהו, ואנחנו מאמינים באמונה שלמה, בשכר ועונש, ואנחנו מאמינים לפון שערו אברו, זה אמונה שלנו, שהעולם הזה זה עולם של עבודה, ושם זה עולם של קבלת שכר. אנחנו לא כמו אלה שנראה הכל נגמר סוף, אין סוף. זה תחנת מעבר. ורבי יהודה אסף לו, הוא כמה יש לו אוסף. כמה? אני זוכר בפעם האחרונה שראיתי אותו, זה היה ערב יום הכיפורים לפני שנה, בבית הכנסת. הגענו לשם, אמר איתם ערב כזה של אמירת סליחות, שדיברנו, והוא לא שכח רבי יהודה הכל. כמה שהוא התערבב פה עם כל האנשים, הוא לא שכח את ההורים,
הוא לא שכח את תימן, גם אם הוא הגיע בגיל 10, זה לא אומר כלום. הוא זוכר, אתם יודעים, ג'יסו דיאנגוטו, לפעמים אינו דומה לומד ילד לאדם שלומד מבוגר. הכל היה בו. כשפתחת את השער, את הדלת, הכל יצא. מי לא נהנה להיות איתו בחברתו? יש אנשים שכל דקה אתה רוצה להיות בחברתם, אתה פשוט נהנה. זה כמו שושנה. דודי ירד לגנו, לקח שושנה. בכל מקום שהוא נמצא אתה מריח. איך אפשר? באמת, אני חושב, וזה הטלפון שקיבלתי מניסים בגריש, אני לא רואה אותו פה. לא חשוב. התקשר אליי מיד, למחרת של ההלוויה. ואז הוא אמר לי, הרב, נפלה עטרת ראשנו. המנהיג שלנו, המוביל שלנו בבית הכנסת. אמרתי לו, מי? אמר לי, רבי יהודה, עמר, מה שקוראים היום עמיר. צער גדול לכולנו. פתחתי את הדברים שלי בזה שאדם במקום הזה צריך להיות בשקט ולחשוב על עצמו, לא על אף אחד. המשכתי לעניין שלא תתגודדו, שרבנו הרמב"ם אומר שמנהגי אבלות צריך לא לעשות פחות וגם לא לעשות יותר ממנהגי אבלות, בדיוק כפי שציוו חכמים, גם לא מוסיפים. לשמור על איזון בין הצער, לבטא את הצער, לבין זה שיש עדיין חיים וצריכים להמשיך הלאה. אני בשם הציבור הקדוש רוצה לנחם את האבלים העיקריים, את האבלות, ולי אין מילים, אני לא בחרתי מילים, אני רק יכול לומר שאנחנו יהודי תימן אומרים, השם ינחם אתכם, תנחמו מן השמיים. הקדוש ברוך הוא יודע איך לנחם, יודע איך לתת, איך להשחית את הלבבות, איך לתת לכם חשק ורצון להתקדם. ואנחנו, כל מי שבא לפה היום, השם יגמול אתכם גמול טוב. זו מצווה גדולה גדולה להגיע הנה, להיות שותפים, להרגיש שאנחנו, אומרים, שותפים למשפחה, מצטערים בצער המשפחה, זה קצת מקל עד כמה שניתן. ואנחנו כולנו מתפללים עליו ועל כל מתי עמו ישראל, יתקיים מקרא שכתוב, יחיו מתיך, לבלתי יקומום, הקיצו ורננו שוחני עופר, כי תן להורות עליך, והארץ רפאים תפיל, תהי נפשו צורה בצור החיים. אמן. מעזינו כל יושב וחולק, ג'מבני אודם ג'מבני, יא חרוש אלוואמיה, هي تذكر حكمات وذرب بنا مونا الطالب وشارس لي أفتح باخي نرحي لاضي لا ما يرضي ميرا عبر عاقب يسبني حباب حيما حيلا والرب عشرة من هلالو أخلف على إيدايش لقيت الليل كفرة ويا قلبي النفشة وحاد الزمان ريحي حضنا صح لا يرى شوحد يراح خوم يا موذو يا حد كاس الوغار يبيدو وزبورا حلي حلو يربم بطين ولالا مشكانا ضمنا دروضا قارو بشماتهم علي أدومت وضم بيقر بريان إنشا كبيم بالمون سابركم كيس اللومة أحريم بفيا مرسو سالو كسر لشان شتمو واتفين ويردو يا شارم لفاقر ويصورو لما تشار من زاودرا أحلي بدنا نمشي بيات شار كي قوي سالو التيروكي عاشريش كي يربى خبط بيضا كي غابة ما خايك حكر غير بارو كبدا في نجشب حيو يا مورخ ويادو باقي بقبله طبع الدرى مضى أدني صحبة يروهر أضم بيقر ولا يومي شركة بير الموت شو عن صدق الميلانوي موزم بعين صبره ويعزر مدنوي وعي فلتي ميرا شعر ويرشيعي